שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. איך אני אוהב כלבים? יש להם פרווה נעימה כזאת שאתה מלטף, חמוד, אפשר לישון איתו, הוא מחמם אותך. איזה מתוק, לא כמו דיונון או שאר יצורי הים, שהם יש להם אורך חלק ומגיל כזה, כמו גומי. אתה לא יכול לישון איתם, זה, בגלל זה הטבע גאוני. כי אם תישן עם דיונון, הוא ימות. וזה לא כיף. ועם כלב זה כיף, והוא לא ימות. מבינים למה הטבע גאוני? בכלל, כלבים, נגיד יום קר, ברור, אתה יושן עם הכלב ושלך עם מלא פרווה כזה, או, מחמם אותך. אבל כלב יש לו קאקי, לפעמים הוא עושה קאקי, זה לא טוב. אתה צריך למצוא חיית מחמד, משהו אחר. למה חיה? יש דברים אחרים שהם לא חיות, שאפשר למחמד אותם. כמו נגיד אש. אפשר לגדל אש מחמד. אתה תאכיל אותה זרדים, והיא כזה תאכל אותם פץ, פץ, פץ. תעשה קולות כאלה חמודים, פץ, פץ, פץ. אתה אוכל ללטף אותה, ואז לשים כמובן תחבושת עם אשך, כי זה שורף, ויהיה לך אבאברות ושלפוחיות, כל מיני שלפוחיות. מה אני עושה? אני מבזבז את הזמן שלי ואת הכישרון שלי על סרטונים מפגרים באינטרנט. בזמן שאני יכול לעשות משהו מועיל לחברה, אני יכול להיות ליצן רפואי, ללכת לבית חולים ו... לבדר אנשים חולים. שלום, אני אבא קריר, אני מבדר אנשים חולים במצב קשה ושם אותם במצב בידורי יותר. כן, זה תחביב שלי. דינג, 7 אינפוזיות מתנגשות זו בזו. האם זאת הזמן התרופה שלנו? כן, כי אנחנו חולים מאוד. לא, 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 לא. בבית חולים לחולי נפש גם יש ליצן רפואי. זה יכול להיות מתאים. דינג, 7 פילים ורודים מתנגשים זה בזה. האם זאת עונת ה-LSD שלנו? כן, אנחנו אוכלים הזויות. לא, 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 לא. בעצם אני לא רוצה להתנדב בבית חולים, כי השתעלו עליי ואני אדבק. שיעול זה דבר נורא מדבק, זה מדבק בשתי רמות שונות. זה גם מדבק כי משתעלים עליך חיידקים ואתה מחוידק ווירוס, נהיה חולה. וזה גם, השיעול עצמו הוא מדבק, כי אם מישהו משתעל, אז גם האיש השני ישתעל, הוא שומע שיעול. נראה לי כל השיעולים זה בכלל התחיל מהאדם הקדמון. האדם הקדמון רדף אחרי ממותה, היא עשתה אבק, נכנס לו לנחיריים, הוא כזה ישתעל, ואז אשתו שמעה את השיעול, השתעלה גם, ואז עוד מישהו ישתעל, ועוד ציידים ומלקטים וכולם ישתעלו, וזה הגיע עד לתקופה המודרנית. אם אתם טיפוסים שאוהבים דת, שאתם בקטע של דת, אני אתן דוגמה אחרת. אדם וחווה, הם אכלו תפוח מורעל, ו... אני לא כל כך מבין בתורה. הם אכלו תפוח, ואז נתקע לו בגרון, והוא השתעל, ואז חווה השתעלה, ואדם השתעל, והנחש השתעל, ואז אלוהים השתעל, ודוד המלך, וגוליאת, ואוריה החיתי גם השתעל. אני לא טוב בתנך, לא משנה. בת 7 השתעלה.